שבת עולמית, מדע, טכנולוגיה וחברה בעיתוני העולם, השבוע עם יצחק נוי. שבת שלום לכל מאזינינו, אנחנו שניים באולפן, אנוכי הוא ראובן מן, נתב השידור שלנו. וכרגיל, בנסיבות הנחמדות האלה של יום שבת בבוקר, אנחנו מוקפים בעיתונים. ירחונים, שבועונים, וגם יומונים, באדיבות רשת סטימצקי, והפרסומים האחרים שמגיעים אלינו ישירות. נחמד. אני רוצה לפתוח בעבריים שבחבורה, אני מחזיק ביד את uh, החוברת המאוד חשובה, נקראת עדכן אסטרטגי. 17, זהו גיליון אפריל 2014 של המכון למחקרי ביטחון לאומי INSS, The Institute for National Security Studies, שבאוניברסיטת תל אביב, הפרסומים הם בעברית וגם באנגלית והחומר שמוצע בהם הוא חשוב מאוד. והנה בחוברת הזאת מצאתי בעמוד 15 מאמר שאני חושב שכדאי שנחלק את מה ש... את לו"ז הדברים שמופיעים בו נחלק יחדיו כאן באולפן. ובכן, זהו מאמר שכתב עבדאללה צוואלחה. דוקטור עבדאללה צוואלחה הוא מרצה וחוקר במחלקה למדע המדינה באוניברסיטת קהיר. והמאמר, או כותרת המאמר, נושאת, או... נקראת הסביבה האסטרטגית החדשה של ישראל אתגר העוצמה הרכה. וכך הוא כותב בפתיחה, בפרימה למאמר: מטרת המחקר הנוכחי היא לזהות את האתגרים החדשים שישראל נדרשת להתמודד עימם בסביבה עוינת. המחקר מצביע על השינוי בתפיסת האיבה כלפי ישראל לאור הצלחתה בעבר להביס את אויביה שהשתמשו בעוצמה קשה ויכולתה, לאמור יכולתה של ישראל, הקיימת עדיין, להדוף או להביס אותם בעזרת כוח צבאי, הרתעה ומאזן אסטרטגי במקרה של עימות ישיר. אולם ישראל מתמודדת כיום עם דפוסים חדשים של עוינות, המחייבים כלים חדשים. דפוסים אלה כוללים בין היתר עלייה בשימוש בכלים רכים. כלומר, קמפיינים לדה-לגיטימציה, חרם כלכלי, חרם אקדמי, תקשורת ודעת קהל עולמית, עימותים עם ארגונים בינלאומיים ואזוריים, וכן קרבות משפטיים. עוד, עוד שני קטעים קצרים מתוך המאמר המרתק הזה. תפיסת העוצמה הקשה, כך הוא כותב. הביטחון הלאומי של ישראל נשען על שלושה מרכיבי יסוד הרתעה, הרתעה מוקדמת ועליונות צבאית. פירוש הדבר שלישראל יש כוח צבאי שמסוגל להרתיע כל אויב ומודיעין המספק התראה מוקדמת לפעילות עוינת שעומדת להתרחש. וכך אפשר לגייס כוחות מילואים במקרה שההרתעה אינה מצליחה להשיג את התוצאה הרצויה. כמו כן הביטחון על מנגנון צבאי עוצמתי שיכול להדוף במהירות את שדה הקרב לתוך שטחו של האויב. יתרה מכך, ישראל מצוידת כיום בכיפת ברזל, מערכת הגנה אווירית ניידת הפועלת בכל מזג אוויר, לעירות רקטות, טילים בליסטיים וקטיושות. האביב הערבי ומדיניות אובמה בנושא איראן וסוריה החלישו את אויביה הוותיקים של ישראל והפכו אותה לאחת מהמדינות החזקות באזור. סוריה נקרעת במלחמת אזרחים. עיראק עדיין לא השתקמה. איראן נתונה ללחץ כבד סביב תוכנית הגרעין שלה. פרויקט האימפריה האיסלאמית של טורקיה נכשל. חיזבאללה מנסה לשרוד לנוכח חולשת בעלי בריתו, וגם חמאס אינו במצב טוב. עם זאת, ישראל צריכה עדיין לתת מענה לאתגר חדש, עלייתם של האויבים הרכים. השימוש בכלים רכים אינו מיועד לגרום נזק פיזי למדינת אויב, כמו במקרה של כלי מלחמה קונבנציונליים. במקום זאת הוא נועד לערער את מעמדה הבינלאומי של מדינת האויב, שכן זכויות האדם וכבוד האדם וחירותו הם ערכים מרכזיים של האדם הממוצע בקהילה המערבית ובקהילות אחרות. במילים אחרות, לא ניתן להשוות את הצלחתו של קמפיין בעקבות הריגת פלסטיני בגבול ישראל עזה, לזו של קמפיין בעקבות עצירת אספקת דלק לרצועת עזה, על ידי ישראל, שכתוצאה מכך, תחנות הכוח שם מפסיקות לפעול. העולם בכללותו, והמערב במיוחד, יגלה אהדה רבה יותר לעיר השרויה בעלתה, ולבתי חולים לילדים שלא ניתן לבצע בהם ניתוחים עקב הפסקת החשמל, מאשר למותו של מישהו שחצה את הגדר. אלה שעושים שימוש עקבי וחילים רכים יודעים היטב כיצד לבנות את הטיעון של הצד שלהם בסכסוך סביב ערכים, תפיסות ואתיקה ביחס לזכויות האדם ולערכי דמוקרטיה ליברלית מערבית. פיגוע התאבדות שגובה את חייהם של אזרחים או אפילו חיילים ייחשב חסר ערך וחסר תועלת וכפוגע בעומדים מאחוריו. בהשוואה לעימותים תרבותיים ופוליטיים באומות המאוחדות, במועצת זכויות האדם או באונסק"ו. מעניין, תסכימו איתי. האיש הוא חוקר מצרי, נקודת המבט שלו צריכה מאוד לעניין אותנו. עכשיו אני עובר ללועזים שבחבורה, אולי נתחיל מהשבועונים, אז אני אוציא מכאן, תכף נראה את מה אנחנו מוציאים, את מה אנחנו מוציאים. בואו נוציא, נתחיל בלאקספרס אינטרנציונל international, ouh, ouh. סקס, כל מה שאנחנו רוצים לדעת על סקס במאה ה-21, ב-2014, דברים השתנו, זה כבר לא מה שהיה פעם. מעמד זכויות הנשים והמאבק וה במחלות מין ו אני יודע מה, גלולות למיניהן שקיימות היום, גם לגברים וגם לנשים. כל הדברים האלה מרוכזים יחדיו, ואני מניח שיש כאן, תהיה כאן חגיגה גדולה לקוראי הצרפתית שביניכם. לנובל אובזרבטור, ביקורת מאוד מעניינת, נכנסים לתוך עולמו הפנימי של נשיא צרפת, פרנסואה הולונד, ולומדים עליו כמה דברים, שכך קובע, מספר לנו העיתון. העובדה שהוא אדם מאוד בודד, הוא לא אוהב לחלק את עולמו הפנימי והוא אדם שמתקשה לקבל עצות, הוא חסר סבלנות והוא טקטיקן, זאת אומרת, אתה אף פעם לא יודע בדיוק איפה אתה עומד כשאתה נמצא איתו, זה בין יתר הדברים, ככה בלוז הדברים, פרי מאץ', או, כאן גם צילומים יוצאים מן הכלל כרגיל של כל היפים והיפות באירופה, אבל זה פחות מעניין הרבה יותר מעניין הוא הסיפור על דמדומי האלים, מה שנקרא. אנחנו מדברים על ברנדד שיראק, אשתו של, של נשיא צרפת שיראק, והיא אישה יוצאת מן הכלל, היא מאוד מאוד נאמנה לבעלה, לנשיא לשעבר, וכאן סדרה של צילומים שמראה אותם בערוב ימיהם וכיצד... ההשפעה שהייתה לה בהיסטוריה עליו, ועוד ועוד ועוד. יש לנו כאן גם מאמר על הבחירות ממש עכשיו, ממש ממש עכשיו, לפרלמנט האירופי והעלייה הגדולה של ה... הם קוראים לזה הימין הקיצוני, הם כאן הם, קרוב לוודאי באירופה, גם, גם מרין לפן וגם אנוהים אחריה. שמתנגדים להגירה חופשית מחלקי העולם האחרים לצרפת ורוצים להדגיש יותר את הלאומיות האירופאית בכלל גירד וילדרס שהוא עומד בראש התנועה הלאומית בהולנד למשל, ידיד גדול של ישראל אבל כאן גם הרבה על מרין לפן, מרין לפן היא היורשת, האבא שלה ז'אן מרין לפן, ז'אן מארי לפן היה, עמד בראש התנועה במשך שנים, אבל הוא לא היה פוליטיקאי מבריק ודיבר הרבה שטויות, והבת שלו לעומתו היא פוליטיקאית מבריקה וחכמה ונמנעת משגיאות. אז uh, אנחנו נראה, התוצאות הן uh, די ברור שהם יהוו עכשיו גוש, אני לא יודע אם חוסם, אבל, אבל uh, גוש רעשני מאוד בתוך הפרלמנט האירופי. הם אגב גם לא מעוניינים כל כך שבריסל תנהל להם את החיים. האיחוד האירופי נמצא במצב uh, לא הכי מזהיר. בשלב זה. עכשיו אני רוצה לעבור כאן לדברים אחרים. אני מחזיק ביד את ניוזוויק, למשל, במתכונת החדשה, ואולי נקרא לכם ממנו נתבונן במאמר או שתיים. קודם כל, המאמר אימץ', כמובן, בגרסה הבינלאומית האנגלוסקסית, אני לא אומר אמריקנית, כי ניוזוויק היום הוא לא כל כך שבועון אמריקני, הוא היום שבועון יותר בינלאומי אירופאי עם... עם הטיה אירופאית. על הרקע הזה אנחנו יכולים להבין גם את המאמר החסר האחריות שלהם על כך שישראל היא המרגלת הגדולה ביותר אחרי אוצרות המדע האמריקנים בארצות הברית וכל מיני דברים שלא היה להם בסיס של ממש. אבל אני מניח לדברים האלה כרגע כי המאמר הראשי שוב עוסק במה שהם קוראים Europe's Right Turn, הפנייה ימינה של אירופה והם מתמקדים בצרפת, הם מתמקדים במרין לפן באמת והתנועה שלה שזוכה להצלחה גדולה. אבל לא על כך רציתי לדבר או להרחיב את הדיבור, אלא על מאמר אחר שמתחיל בעמוד 38, והוא מדבר על רובוטיקה. אבל זוהי רובוטיקה מסוג מסוים מאוד. ישנם רובוטים וישנם רובוטים, והם הולכים ומשתכללים. והולכים ונכנסים וחודרים עמוק יותר ויותר אל תוך רקמת חיינו. הדברים האלה, הדברים האלה מוכרים וידועים, אבל יש סוג של רובוטים שנקראים קילובוטס. קילובוטס אלה רובוטים קטנים ביותר, שכאן למשל בדוגמה אנחנו רואים בצילום עשרות אם לא מאות של רובוטים קטנים מאוד, פשוטים מאוד, שפותחו באוניברסיטת הרווארד. עכשיו, הרובוטים האלה יכולים לעוף, הם יכולים ללכת, הם יכולים אה, להיות קבועים באיזשהו מקום. הם פועלים כאגרגט, זאת אומרת, הם פועלים כקבוצה. אתן לכם דוגמה למה אני, אני מתכוון. אנחנו רואים לפעמים אה, להקות של ציפורים במבנה אווירודינמי. או בר חשים באפריקה, להקות עצומות שכשמצלמים אותם אז נראה כאילו יש להם פיקוד עליון ומישהו מכוון אותם באופן מסוים. למרות שלא ככה דברים נעשים, נעשים ויש לזה הסברים אינסטינקטיביים ועוד ועוד. זה העיקרון של הרובוטים המאוד מאוד זהירים. זאת אומרת, כל אחד עושה פונקציה אחת קטנה, אבל הם מתואמים ביניהם על ידי ה... על ידי אה, אה, גוף שמשגיח על העדר כולו. זה שונה כמובן ממה שקורה בעולם החי, וזה חייב להיות שונה, מפני שמה שהם עושים, הוא כל אחד בפונקציות הקטנות שלו יכול לבנות תמונה שמחשב או רובוט ממוחשב יקר ביותר לא מסוגל לבנות. זאת אומרת, אם אתה לוקח את הרובוטים הקטנים או עוד האלה, שיש להם יכולת לעופף בגודל של זבובים. אם אחד מתמחה בצילום ואחד יש לו חיישן ואחד עושה ככה ואחד עושה ככה כמובן עשרות מכל, מכל, מכל הסוגים האלה כל סוג יהיו לו עשרות רובוטים כאלה התמונה הכללית שהמחשב מאבד אותה המחשב נמצא בחוץ כמובן היא uh, תמונה מדהימה תמונה של מידע חובק עולם אז זאת הגישה החדשה ברובוטיקה לפחות uh, עכשיו זה נחשב לאופנתי, ואני לא יודע אם המילה אופנה היא המילה הראויה במקרה הזה. מכל מקום אני רוצה לעבור מניוזוויק לאיקונומיסט האחרון, היום יום שבת, אז בלונדון יוצא עיתון חדש והמנויים בוודאי כבר מקבלים אותו באינטרנט, היום הכל... סיפור שהופיע גם ב-The New Yorker, ואני לא אלאה אתכם כי יש לי בניו יורקר של השבוע סיפור אחר בשבילכם וגם הופיע בוולסטי ג'רנד, עוסק במדור סיינס אנד טכנולוגי בעמוד עמוד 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 70, מתחיל בעמוד 70. והוא עוסק בניסוי מאוד מאוד מעניין שעשו בארצות הברית. לקחו סטודנטים ושאלו אותם כמה וכמה שאלות, היפותטיות לגמרי כמובן. עכשיו, מה שייבא בניסויים האלה, והסטודנטים יודעים את זה, שהם נשאלים שאלות, וזה ניסוי מדעי, אבל הם לא יודעים מהי המטרה האמיתית של הניסוי, כדי שהתוצאות יהיו מה שיותר קרובות למציאות, ריאליות. לקחו החוקרים שתי קבוצות של סטודנטים. קבוצה אחת, סטודנטים ששולטים בשפה אחת. אנגלית, נאמר, שפת האם שלהם. באמת, כששפת האם שלך אנגלית, אז uh, ההזדקקות לשפות נוספות היא uh, פחותה מאשר, נאמר, אם שפת האם שלך היא עברית. כי עברית היא שפה נפלאה, וכתבו בה את התנ״ך, כמה אנשים מדברים עברית בעולם? לממה, למעלה ממיליארד אנשים משתמשים באנגלית כשפת אימם. אז בסדר, הם יודעים רק אנגלית. קבוצה אחרת של סטודנטים, יודעים אנגלית וגם שפה זרה אחרת ברמה של שפת אם או כמעט שפת אם. לא, לא חסרים כאלה. אתם יודעים שבניו יורק לבדה מדברים 800 שפות ודיאלקטים שונים. would you believe this? I'm... קשה להאמין. עכשיו שאלו אותם את השאלה, השאלה היא כזאת: רכבת דוהרת ולמסילה קשורים חמישה אומללים. המאפיה או... במקרה נלכדו שם, והרכבת עומדת למחוץ אותם. ישנו גשר, מקומר כזה, לפני יום, ממש קרוב לאנשים הקשורים, ויושבים עליו שישה אנשים, אחד מהם שמן באופן מיוחד. עכשיו, אם אתם רוצים להציל את החמישה, אתם צריכים לדחוף את השמן כדי שייפול ויהיה למרמס לגלגלי הרכבת. הוא יהרג כמובן, אבל... אז במותו הוא יציל את החמישה, או להניח לו. טוב, אז הסטודנטים חושבים שהם עוסקים באתיקה וכך ואחרת, והם עונים לפי מה שהם חושבים, אבל למעשה המחקר מנסה משהו אחר לגמרי, שהם לא יודעים מהו. מסתבר שאם הם נדרשים לענות על השאלה הזאת בשפת אימם, בשפת אימם, אז עשרים אחוז מהם יגידו תדחפו את השמן, ימות ויציל את היתר. אם הם עונים על השאלה הזאת בשפה שהם רכשו אותה, שהם שולטים בה, שולטים בה טוב, אבל היא לא שפת אימם, שלושים ושניים אחוזים יגידו תדחפו את השמן. כשהופכים את הסדר ועושים את הניסויים האלה בארצות שונות, בתרבויות שונות, על פי אותו עיקרון. שפה אחת, או תענה עליה בשפה שלמדת ורכשת, מקבלים את אותה תוצאה. מה זה אומר? אני לא יודע, ימים יגידו, אבל uh, בוודאי שזה זורע אולי אור חדש על המחשבה שאם אנשים uh, לומדים את שפת האויב, אז הם לומדים לאהוב אותו. לא בטוח, הדבר הזה מעולם לא, לא, לא נלמד. מעולם לא נלמד. Uh, למשל, אני יודע מה... רוצחים הנאצים שהיו על הרמפה באושוויץ ובמחנות ההשמדה ורוב האנשים שהושמדו היו יהודים ממזרח אירופה והמרחק בין יידיש לבין גרמנית קרוב ביותר, אין בכלל בעיה של תקשורת זה עזר בהם, זה עורר בהם רחמים או מה? אני לא יודע, זאת שאלה טובה וזה באמת הנקודת מוצא הזאת של החוקרים, כל פעם לחפש איזשהו היבט חדש, וזה עושה, עושה הרבה רעש בעיתונים, אני מניח שבמהלך השבוע אתם תקראו על זה בעיתונים שלנו. מתורגם לעברית, מסודר, אבל הנה נתתי לכם כאן את עיקר הדברים. סיפור אחר, סיפור אחר מביא אותנו לאינדיאנה, לא... ושם... ישנה מעבדה מיוחדת, היא מעבדה מאוד יקרה, זאת חממה, חממה לגידול צמחי מאכל, חסה למשל, ועוד צמחים אחרים. זו מעבדה, היא נקראת טכנו-אידן, אידן זה עדן כמובן, היא עלתה שניים וחצי מיליון דולר, ומי שמממן אותה היא חברת פיליפס. ושם לוקחים תנאים סטריליים, לוקחים צמחי מאכל, לא זו בלבד, ניקח את, ה, את, ה, את החסה, למשל, שהיא מוכרת לכולנו. לא זו בלבד שבתוך המעבדה הזאת החסה משוחררת מטפילים ומכל דבר, דבר אחר, ומחשב נותן לה את ההזנה המדויקת של חומרי ההזנה שהיא צריכה, אלא שהם הולכים הרבה יותר רחוק מזה. הם משתמשים בדיודות, מה שנקרא, Uh, red לייט אמיטינג Deodes, מה שנקרא L.E.D. הנורות הזעירות האלה של uh, פיליפס מייצרת וגם חברות אחרות שצורכות מעט מאוד חשמל והם משחררים אור בתדר או באורך הגל שלה זקוקה החסה. החסה באוויר, יש לה שמש, בסדר, יש לה שמש. אבל היא לא uh, זקוקה לצורך הגידול שלה ולצורך uh, הפיכתה לצמח מזון למאכל, היא לא זקוקה לכל הספקטרום של האור שהשמש מעניקה. וכאן במעבדה נותנים לה רק את מה שהיא צריכה, 22 שעות ביממה, 365 יום בשנה, זה גם לא מגיע לה ל... ל... לשנת גידול כפי שנראה להלן, שעתיים ביממה שינה. אפילו החסה זקוקה לזה. התוצאה היא שאפשר לפי אורכי הגל ליצור חסה שהיא תהיה קריספי, זאת אומרת היא תהיה כזאת אה, אה, מתפוררת בפה. יש אנשים שאוהבים את זה כך, או שתהיה רכה מאוד, נמוכה בפה, או שתהיה יותר מתוקה כי הוא ייצר יותר סוכר, תייצר, או פחות מתוקה, הכל לפי דרישה, המחשב אומר מה רוצים. ומספר לנו העיתונאי, או אה, נאמר איש מדור המדע של האיקונומיסט שהוא היה שם בפורט ג'ינדיאנה בארצות הברית והוא טעם מהירקות שמגדלים, הוא אומר זה מדהים, קודם כל הגודל, הטעם, הכל נעשה לפי דרישה. עכשיו הדבר היותר טוב שהוא את, ה... את הירקות האלה ואולי גם בעתיד הפירות בעצים לנשיאים, מגדלים במגדלים מאוד גדולים שאותם בונים במרכזי הערים. אז בונים מגדל כזה זה עולה הון תועפות כמובן. צריך לעשות חישובים אם זה קליקלי או לא, אבל בתחתית הבינגה, המגדל ישנו סופרמרקט, ואנשים לא צריכים להביא את זה מבחוץ. תנובה למשל, אז הסינים אולי כאן לא יצליחו כל כך, כי יבנו להם באמצע תל אביב כזה סופרמרקט או מגדל ענק או שניים, שייצרו ירקות, והם יהיו הטריים ביותר, אתה תבוא, האוטומט, המכונה קטפה את זה לפני שעה. בכל טעם שתרצה, וכן הלאה וכן הלאה. יופי של מאמר, מעניין מאוד, אבל uh, זה כיוון העתיד. זה כיוון העתיד. ראובן, מה המצב עם פרסומות? יש לנו פרסומות, רק לקראת הסוף? נהדר. אז אתה כבר יודע מה לעשות, מה... כי עוד מעט גם נשמע כמה צלילי מוזיקה. אני לפחות ארצה לשמוע. אני אשתף אתכם בזה, כי אני רוצה ללגום קצת מן הקפה שהבאתי. אבל בואו נסתכל קודם כל. על מהדורת 19 במאי 14, של ה-The New Yorker. ה-New Yorker, השבועון האמריקני המצוין הזה, ויש בו כמובן כרגיל שפעה גדולה מאוד של מאמרים בתחומים שונים ומשונים, מספרות ושירה ועד עד למדע. בין היתר יש לנו כאן מאמר שמאוד עניין אותי, שמתחיל 50 במה המאמר הזה עוסק? בין 1890 ל-1940, הרבה מאוד שנים, באוסטרליה of all places, מדענים, אנתרופולוגים, ליקטו שירים של האבוריג'ניסטס. זאת אומרת, הילידים של אוסטרליה. אגב, אבוריג'ן או אבוריג'ניסטס אלה ילידים של כל מקום. גם באמריקה, לאינדיאנים אפשר לקרוא אבוריג'ניסטס. אבל מקובל שאומרים אבוריג'ניסטס, להתייחס בעיקר לילידים של אוסטרליה. והם חיו שם הרבה מאוד שנים, אלפי שנים, לפני בוא האדם הלבן, ולא חשוב שהאוסטרלים לא יתייחסו אליהם בדיוק בנעימות גדולה, ולא מתייחסים אליהם יפה גם היום, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה. אבל אנתרופולוגים הם אנתרופולוגים והם חוקרים, והם באו להקליט את השירים שלהם, את המוזיקה שלהם, עם הכלים הפרימיטיביים שהיו להם, הייתה להם תרבות. ו... היה ברור שהתרבות הזאת הולכת להיעלם באופן כזה או אחר. אז הקליטו. על מה הקליטו? באותן שנים היו מה שנקרא הצילינדרים של אדיסון. מה הם הצילינדרים של אדיסון? אנחנו חושבים שהתקליטים, הנה אני כאן מסתכל באולפן, בצד שמאל עדיין נותר למעצבה, או נותרה למעצבה מכונה אחת, גרמופון אחד עם התקליטים. דיסקים כאלה במהירות, כאן במכונה יש 45, 33. אף אחד כמעט ולא משתמש במכונה הזאת היום. משתמשים, ב... משתמשים בדיסקים, כמובן, יש כאן שניים. אבל זה עדיין קיים, ויש לנו עדיין ארכיון. אבל פעם גם זה לא היה. והדיסקים המקוריים לא היו דיסקים שטוחים עגולים, אלא היו שרוולים שהתלבשו על... קונן שנע במהירות של שבעים ושמונה ומהצד היה ה... הייתה המחט וכך אפשר היה גם להקליט וגם לקלוט חברת אדיסון מכרה דיקטפונים מה היו הדיקטפונים? הם נועדו ל... למשרדים וקנו אותם בכל העולם במיליונים קנו אותם מה הם עשו? הבוס בבוקר רוצה להקליט מכתב למזכירה שלו והוא הגיע מודם והיא תגיע מאוחר והוא צריך לנסוע והיא נשארת הוא מכניס את הצילינדר על המכונה מפעיל אותה על קפיץ, אפילו לא חשמל היא מסתובבת במהירות שהיא מסתובבת אם אני לא טועה זה 78 אבל אני לא מוכן לחתום לכם על זה אולי במכונה זה היה שונה ואז הוא מכתיב את המכתב גומר להכתיב, מסיר את הצילינדר, מניח אותו על המכתבה של המזכירה עם פתק, את זה תדפיסי בבקשה, זה צריך להישלח לניו יורק אה, עוד היום. יפה מאוד, נחמד, עולה לרכבת ונוסע לענייניו. עכשיו, היא גמרה להכתיב. המכונה שקיבלו מאדיסון, הצילינדרים של אדיסון, הייתה לה עוד מכונה בצד. לקחו את אותו צילינדר, הכניסו למכונה, הצילינדר שב, המכונה שבה וכיסתה את הגרובס, את הסלילים, בווקס חדש, ואפשר היה עוד פעם להקליט, ואפשר היה עוד פעם לקלוט. וכך עשו כמה וכמה עשרות פעמים, עד שהצילינדר הפך לסמרטוט, אי אפשר היה יותר להשתמש בו, זרקו אותו והביאו צילינדר חדש. כך זה היה אז. האנתרופולוגים באוסטרליה שבאו להקליט את האבוריג'יניסטס, השתמשו בצילינדרים האלה. ועכשיו יש אוצר גדול, נותר באוסטרליה אוצר גדול של הצילינדריים האלה שמעולם לא תוכננו לטווח ארוך כי כולם חשבו שיקליטו אותם, יכתבו אותם אל תוך תווים לא את הכל עשו, בלאגן היה גם שם השאלה היא, יש לכם אוצרות עצומים, אתנוגרפיים של מוזיקה מלפני 130 שנה מה תעשו? תפעילו את זה מחדש? אי אפשר, זה יתפורר המגע של המחט יפורר את זה, יהרוס את זה איך אתם מצילים את המוזיקה? וכאן נכנס לתמונה בשנת 2000 מדען מדרום אוקלנד בקליפורניה, מדען ששמו קארל הבר. והוא העלה רעיון. קארל הבר בנה גלאי אור בשביל הסופר superconductor סופר קוליידר בסון בז'נבה. זאת אומרת, מנגשים חלקיקים, ואז יש התפוצצות גדולה של אור, והגלאים... עוקבים אחר התפשטות האור, ואם ראיתם בעיתונים מדעיים את ההתנגשות של החלקיקים עם הזיקוקים ה... ה... דינור הזה של הפיצוץ ואורות לכל... אלה הגלאים ש... שפיתח קארל הבר והחברים שלו. הוא שנקרא פיזיקאי ניסוי, לא פיזיקאי תיאורטי. אז היה לו רעיון לקחת את הגלאים האלה, לקחת את הצילינדרים בני המאה ה-20, 130 שנה, ועם הגלאים להתחיל להיכנס לתוך הגרובס, זאת אומרת לתוך התלמים של השרוול, שעליהם הייתה עוברת בשעתו המחט כדי לקבל בחזרה את המוזיקה האנלוגית, וכך הם מדדו בדיוק את הרוחב, ואת זה המירו לערכים דיגיטליים, וקיבלו את המוזיקה בחזרה. תראו את ניצחון השכל האנושי. זה משהו... פשוט לא להאמין. 아, היכולת של האדם והאפשרות שלו לפתור בעיות היא ללא הגבלה. זהו, הניו יורקר, עמוד 50 כאשר אמרתי לכם. יש לנו כאן, אה, אה לא, אנחנו הבטחנו הפסקת קפה, נכון? אז נקיים אותה, בשבילי כמובן. <laughs> אבל נשמע מוזיקה. מה אני רוצה לשמוע? עוד פעם, המכשיר נכנס לקומה, זה נקרא סליפ. אז אני אתן לחיצה קטנה ואחזיר אותו. Oh, הוא נמצא בשתיים. עכשיו, כשאני יודע שהוא בשתיים, אני יכול להסתכל במעטפה של התקליטור ולראות, זה ליאונרד ברנסטיין, וזהו ואלס, לא פחות ולא יותר. אנחנו נשמע אותו ונחזור לענייננו, כאן ברשת ב', כאן בשעה הבינלאומית. יישארו איתנו. זהו, תודה ללאונרד ברנסטיין, ואלס מודרני מאוד, צריך להיות גם רקדן רציני כדי להיות מסוגל לרקוד את הוואלס הזה, אבל הקצב הוא של ואלס, אין ויכוח. אני מחזיק ביד את חוברת יוני, הולכים קדימה, 2014, של national geographic. ואנחנו רואים כאן צילום בעמוד השער של כלב, כלב... כלב, תערובת של כלב רועים בלגי. יפה תואר, באמת יפה תואר. אבל uh, מבט מקרוב מסביר לנו שזה לא, לא כלב, זאת כלבה, לייקה. והיא כלבת לחימה שהשתתפה בקרבות באפגניסטן והצילה הרבה חיים של חיילים אמריקנים. אני צוחק כי כאן לחזה של עצמם הצ... המדליה. מדליה רשמית, יש להם דזיגנציה, יש להם... היום זה כבר שונה ממה שהיה, מיד נדבר על זה. והיא גם נכה. אבל עכשיו אפשר לראות כאן הרגל שלה נמצאת בתוך סד מיוחד והכול, היא כבר לא כשירה ללחימה, אבל החזיר אותה לארה״ב ועכשיו יש כמה וכמה אופציות, הצבא האמריקני זה לא הצבא של וייטנאם ו... ומיד אני אסביר לכם למה אני מתכוון. <אז> הבעלים של הכלבה הזאת, זאת אומרת המאמן שלה, זה שיוצא איתה לקרב הוא כמובן חייל אמריקני והכלבה היא רכוש הצבא האמריקני והם חברים מאוד קרובים, יש לנו סדרה של צילומים שמראים את האהבה שבין החיילים לכלבים, זה פשוט לא יאומן. הם תלויים בהם לגמרי, החיילים, מפני שחוש הריח של הכלבים הוא פי מאה אלף יותר טוב מזה שלנו, האולפקטורי והם יודעים להריח חומרי נפץ, והם יודעים להריח אויבים, והם יודעים להיזהר, ואז הם פתאום, החיילים גם נזהרים, והם מצילים חיים ללא סוף. אז הקשר הוא קשר חזק מאוד. כשהשניים חוזרים לארצות הברית, הזכות הראשונה, הצבא משחרר את הכלב. והכלב מקבל טיפול רפואי ומקבל באמת, היחס הוא מעל ומעבר. ואז משחררים את הכלב או הכלבה משירות צבאי. ומי שיש לו זכות לקחת את הכלבה איתו או את הכלב איתו, זה קודם כל ההנדלר, זה החייל עצמו. אם החייל לא רוצה, או לא יכול, או חוזר לשירות, אז פונים למשפחות הקרובות, ואם לא, אז בקהילה. ויש ביקוש לכלבים האלה, הם מאוד מאוד חברותיים. למה אני אומר לכם שזה שונה מווייטנאם? כי בווייטנאם הצבא האמריקני השתמש בכלבים. הוא השתמש בכלבים כבר במלחמת העולם השנייה. הרוסים השתמשו בכלבים. היו מאמנים אותם להיכנס מתחת לטנק לחפש אוכל, מחברים עם החגורות חומר נפץ ומשחררים אותם לטנקים האמריקנים. אה, סליחה, סליחה, הטנקים הגרמנים, סליחה. יותר מאוחר הם כנראה תכננו את זה גם לטנקים האמריקנים, אני לא יודע, בתקופת המלחמה הקרה. אבל טוב, רוסיה, אני על המלחמה, אתם יודעים כבר, ללא רחמים ולא הייתה לה ברירה. בווייטנאם לעומת זה הכלבים גם הצילו חיים, והחיילים נקשרו אליהם. אבל חייל שחזר לארצות הברית, וחיילים ללא סוף התחננו, היו מוכנים לשלם כסף בשביל לקבל את הכלב שהציל את החיים שלהם, לא! זה רכוש הצבא האמריקני וזה יישאר בווייטנאם, ושם הם נשארו, וב-75 כשהם התפנו, נגמרה המלחמה, רוטבת, השמידו אותם, זה הכל. וראינו בערוץ ההיסטוריה סרטים על החיילים האלה. קשישים שמספרים על המלחמה בווייטנאם ועל הכלב שהציל את חייהם ואיך הם רצו לקחת אותם לאמריקה ופורצים בבכי. זה, זה לא פשוט הסיפור הזה. אבל היום הצבא האמריקני נוהג אחרת ו, ובאמת מאוד מאוד יפה. הצילומים כאן נוגעים ללב. נוגעים ללב איך באמצע הקרב הכלב מלקק את הפנים של הבעלים שלו, הוא זקוק לחום הזה. הסיפור הנוסף שישנו ב-National Geographic מתחיל בעמוד 100 והוא עוסק במזון. אני לא יודע כמה מאיתנו ערים לזה, אבל חברות וחברים, שימו לב, 47% מכל הדגה שאנחנו אוכלים היום בעולם, בעולם, באה מחוות. מחוות ימיות. או מכלים על החוף. 47%, מפני שהמדגה בימים הולך ומדלדל. רק 53 אחוז, והמגמה הזאת נמשכת, ועוד 20 שנה, 80 אחוז מכל המדגה, אולי הרבה יותר מזה, יבואו מחוות תת-ימיות, שיש בהן הרבה בעיות. יש לזה קודם כל יתרון עצום, כדי שאנחנו נקבל, הם נותנים לנו את הנתונים בפאונדס. אני מניח שכשהמהדורה הזאת תתורגם לעברית, ולא מתרגמים אותה מלא, לוקחים חלקים מכל מיני חוברות ומתרגמים לעברית, אבל בחוברת האמריקנית זה מופיע בפאונדס. פאונד זה 450 גרם, אבל היחס הוא אותו יחס, זה לא משנה. צריכים שישה פאונד, 6.8 פאונד של מזון לבקר, כדי לייצר פאונד אחד של בשר. לאכול סטייק. אתם רוצים סטייק של 450 גרם? דעו לכם שפי 6.8 מזה הוא השקע במזון. אם אנחנו רוצים לאכול בשר חזירים, טפו, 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 זה לא כשר, אבל מה לעשות, ובעולם אוכלים הרבה מאוד חזירים. זה מגיע ל-2.9 פאונד, לפאונד בשר חזירים בחנות או ב... אם אנחנו מדברים על פולטרי, זאת אומרת, תרנגולות זה 1.7 ל-1. בדגים זה 1.1 ל-1. זאת אומרת, היחס הטוב ביותר שאפשר לקבל. אלא מה? ישנן בעיות, בעיות קשות מאוד. היום הייצור המרכזי... של דגים בחבות מדגה, מגיע מאסיה אגב. ונעשו ניסיונות, כולל אצלנו במפרץ אילת, לחבות תד-ימיות, וזה לא הלך. זה לא הלך מפני שנוצר זיהום סביבתי קשה מאוד. קשה מאוד. וזה פוגע בסביבה ופוגע במים. הבעיות האלה בחלקן הגדול כבר נפתרו. היום לגדל דג סלמון, אפשר לגדל אותו ביעילות של מאות אחוזים יותר גבוהה. בפחות הוצאות ובהרבה פחות זיהום. אז לא ידעו, אפילו בשנות ה-90 עוד לא ידעו איך לעשות את זה. לכן גם אצלנו באילת זה לא מי יודע מה הצליח. היום זה כבר אחרת. אבל עדיין יש בעיות. ובאסיה זה גורם לזיהומים. ומכניסים לדגים אנטיביוטיקה כדי שלא יאכלו במחלות, כי זה פוגע בהם בכל מיני מחלות. אז עכשיו המגמה היא להעלות את המכלים האלה לחוף. וגם למטה הם יוצרים פילטרים, הם מחזיקים דגים. רכיחות בתוך, בתוך צלינדרים צילינדר, ענקיים שקועים בים וההפרשות של הדגים או הפרש אם תרצו מזין סוגים אחרים של דגים נעשים יותר ויותר מתוחכמים, זאת עדיין בעיה, אבל הבעיה הגדולה הרבה יותר היא שאנחנו היום שבעה מיליארד ושלוש מאות מיליון בני אדם, אנחנו גדלים בקצב של מאה חמישים וחמישה מיליון לשנה, עודף החיים על המתים ואת הפיות האלה צריך להאכיל והים, אתם יודעים, רוב כדור הארץ, 71% ממנו מכוסי ים, אבל המזון שמגיע לחברת המין האנושי מהים הוא בסביבות 2.5%. ואת זה חייבים לשנות, אין ברירה. אין ברירה. עכשיו, יש לנו עוד כמה וכמה דברים, אבל השעון, השעון כרגיל עושה בנו שמות, אז אני רוצה לעבור ליומונים. ואני אתחיל בניו יורק טיימס. של יום שני השבוע. יש לנו כאן סיפור שנקרא an eye that picks you out of any crowd. זאת אומרת, עין שמזהה אותך או שולפת אותך מכל המון שבו תסתתר. ומדובר על מצלמות בערכים ביומטריים. זה סיפור שהתחיל כבר בשנות התשעים. אלה לא המצלמות הרגילות שאנחנו רואים, המקום הזה מוגן על ידי טלוויזיה במעגל סגור, אלא מצלמות הרבה הרבה יותר משוכללות, שמודדות את הערכים, המרחק בין תנוחי האוזניים לקצות הפה, המרחק בקצות הנחיריים לחלקים הפנימיים של העיניים, אין סוף אפשרויות שהן מהוות טביעת אצבעות כל כך מדויקת. שמכלל שבעה מיליון ושלוש מאות אלף בני אדם על פני הכדור הזה, אין שני אנשים שיש להם אותם ערכים. זה נקרא ערכים ביומטריים. והמצלמות האלה מודדות את המרחקים ומעבירות במהירות עצומה, במהירות של, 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 של חלקיקי שנייה, מעבירות את המידע הזה שהופך מיד לערכים דיגיטליים, למסד מידע, ואז המצלמה אומרת לך בקול אנושי, היי, זה, אני יודע מה, אדון כך וכך, ש... השתתף בניסיון באריתריאה לפוצץ את השגרירות האמריקנית והוא כך וכך והמקצוע שלו כזה וכזה עכשיו כש, כשגוגל הכניס את המשקפיים שלו אז הגיע לשיאים חדשים אתה בא לכינוס והמשקפיים מצוידות במצלמה ומתקרב אליך אדם לך תדע מזה אתה זוכר במהומה אבל מיד האוזניה אומר לך, זה פרופסור ג'ורג' זה וזה, הוא מאוניברסיטת הרווארד, הוא בן 58, הוא מומחה לזה, הוא מומחה לזה, וכשהוא בא ללחוץ לך את האטה, אתה אומר לה, היי ג'ורג', מה נשמע? כאילו יחד גדלתם בגן. למרות שלא ראית אותו כבר שמונה שנים, והיו לך מאז 200 כינוסים. דברים מדהימים, דברים מדהימים, והם הולכים ומתגברים בכסף מהיר ביותר, כל הטכנולוגיה הזאת. השאלה היא, וכאן מגיע המאמר שמגיע אפילו לעמוד השער של ניו יורק טיילס ביום שני, השאלה היא, שואל הפיזיקאי דוקטור אתיק, שהוא היה אחד מהמפתחים של הטכנולוגיה הזאת, ומה אם יהיה ניצול לרעה של המצלמות האלה, גם על ידי סוכנויות ממשלתיות וגם על ידי פשע מאורגן וגם על ידי חברות פרטיות. זאת לא אומרת, בן אדם מן היישוב, יש לו זכות לחבטים, הוא לא עבר שום עבירה ולא זה. אבל אני יודע, הוא קופץ מדי פעם למקום מפוקפק, לא יודע איזה מקום, זה לא משנה. ושם יש מצלמה עם ערכים ביומטריים, והוא נקלט פנימה למוסד המידע. ואז, אני יודע מה... איכשהו זה מתגלגל מחברה לחברה ונמכר, כל המידע הזה שווה הון תועפות, נמכר לחברות אחרות, וזה נופל לידי פושעים. ואז יום אחד הוא מקבל זימון לאיזשהו משרד מפוקפק כזה, או בדרך אחרת, ואומרים לו, שמע, אתה אדם מכובד וזה וזה, אבל יש לך חברה במקום כזה וכזה, ואתה נשוי ויש לך ילדים, כמה תשלם כדי שנסתום את הפה? לדוגמה, אני רק נתתי דוגמה, כי האפשרויות הן בלתי מוגבלות. כי אפשר גם בחשבונות בנק לזייף ולעשות דברים. אבל עיקרו של דבר הוא שהפרטיות נגמרה. אז אם עד עכשיו לא הייתה לנו פרטיות, כמו שאומר דוקטור אתיק, לא הייתה לנו פרטיות מפני שהאינטרנט גמר את הפרטיות שלנו, אז היו מקומות מסוימים ברחוב שהייתה לנו פרטיות, הלכנו ברחוב. גם זה לא כל כך מדויק, כי למשל אם תיקחו את לונדון, אין עוד מדינה בעולם שיש לה כל כך הרבה מצלמות ברחוב כמו בלונדון. אתה עולה... עשר דקות, אתה לפחות שלוש פעמים מצולם בלי שתדע את זה. אבל אם המצלמות האלה הן המצלמות הרגילות, אז מילא. אבל אם עכשיו יעברו למצלמות בערכים ביומטריים, אין לאן ללכת. כל מה שאתה יכול לעשות זה להישאר בבית ולא לצאת. אז מה? מה יהיה כאן על הפרטיות? באים נגדו, באים ואומרים, כן, אבל יש משתמטי מס הכנסה, ויש רמאים, ויש גנבים. כל זה נכון. אבל רוב הציבור הם אנשים ישרים, ואין שום סיבה ש שיעקבו אחריהם. זאת אומרת, מה שכתב אורוול ברומן שלו, 1984, על ה- Big brother is watching you, האח הגדול אינו פקוחה, זה כאין וכאפס לעומת מה שקיים היום במציאות. לאן זה הולך? סיפור אחר, גם הוא בעמוד השער של הניו יורק טיימס, השבוע עוסק בחצי האי קרים. דיברנו על חצי האי קרים, לא לחזור על הדברים, אין טעם. אבל זאת עלינו לדעת, אותם 26 אלף קילומטרים, שהם יוצאים, יוצאים כחצי אי ממה שהייתה פעם הגבול האוקראיני, עד מ-1955 uh, ועד היום, נכנסים אל תוך הים השחור. ובים השחור יש כמויות גדולות מאוד של גז ונפט. ועכשיו בגלל חצי האיקרים שחזר לשליטה רוסית, זכויות הקידוח גדלו מאוד של רוסיה, מפני שיש הסכמים בינלאומיים. ישראל נהנית מההסכמים האלה, הנה יש לנו אה, שדות גז גדולים מאוד, אני מקווה שיספקו ש... את הצרכים שלנו למאות שנים. אני רוצה מאוד שזה יקרה. אבל שדות גז שנמצאים במרחק 80, 90, 100 קילומטר מהחוף הישראלי אלה זכויות מוקנות בין לאומיות ברורות לגמרי הסכמים בין לאומיים רוסיה בזה שהיא תפסה את חצי האי קריים קנתה לעצמה זכויות עצומות בחלק גדול מאוד מהים השחור זכויות של נפט וגז מה שמביא אותנו אדורת אתמול של הניו יורק טיימס אבל יש לזה גם מאמר גדול בוולסיט ג'רנל על סין. סין חתמה הסכם של יחד עם, יחד עם רוסיה, פוטין היה שם, והנה אנחנו רואים אותו לוחץ את ידיו של קסי ג'ימפינג, שהוא נשיא סין. אדם אגב רם קומה, הוא גבוה ב, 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 כמעט בראש מפוטין עצמו. ומות הכבירים שלה בסיביריה. תספק גז לסין, סין זקוקה עד גז, חול טיפי בעולם. אז הנה לכם הסנקציות של אירופה, אפשר להתחיל לרשום אותם על הקרח ביום חמסין. כל הסיפור הזה הוא הופך להיות לכוכבי תלולה. עכשיו, סין עם צריכת האנרגיה שלה, מלמד אותנו הניו יורק טיימס, סין צורכת היום למעלה מעשרה מיליון ממה. עשרה מיליון חביות ועשירית, עשרה נקודה אחת. ליממה. שזה תשיעית מכל צריכת הנפט על פני כדור הארץ. סין, לא ארה״ב. כמויות עצומות. עכשיו, סין עצמה מייצרת מהמקורות שלה 4 מיליון נקודה 2 חביות ליממה. במצב אחרון היא צריכה כמות יותר מכפולה כדי לספק את צרכיה שרק הולכים וגדלים. ולכן סין תעשה הכל, אבל הכל... כדי לקבל אנרגיה, שום דבר לא מעניין אותה, גז, נפט וכן הלאה. וזה הרקע. הם מנסים לחפש בעצמם גז ונפט, הם לא כל כך מצליחים, מצליחים באופן חלקי. אז היום הם מחפשים נפט בים סין הדרומי, ובנו פלטפורמה בניגוד להסכמים הבינלאומיים. ובאים ואומרים, גם לווייטנאם, וגם למיינמר, בורמה, וגם לאינדונזיה, וכל מי שבסביבה, אף אחד שלא יעיז להתקרב, הכל שלנו. ואלה בונות בורחות לארצות הברית, תעזרו לנו, תעזרו לנו. אז מה אובמה יעשה? מה הוא יעשה? הוא יפתח מלחמה גרעינית? סין חזקה, סין גדולה, וסין רעבה לאנרגיה. אני מכאן עובר למאמר שנקרא In Depth, לעומק. מאמר שהופיע ביום חמישי השבוע, 22 במאי, בווסטי ג'רנל, והוא עוסק בנחושת. מינרל מאוד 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 חשוב, והוא מספר לנו סיפור על פריפורט מקמורן, שהיא יצרנית הנחושת הגדולה בארצות הברית, אנחנו לא שמענו עליה בכלל. אחת היא מייצרת כמויות גדולות מאוד של, של נחושת, העולם צריך <מח> מיליוני טונות. חוטי חשמל וכל הדברים האחרים. סין כמובן עומדת בראש רשימת גם היצרנים וגם הבולעים של, של, של הנחושת. מחיר הנחושת ירד באחרונה מפני שיש עצירה מסוימת בצריכה בסין, אבל עדיין זה מוצר מאוד מאוד יקר. עכשיו, המכרות בארצות הברית של פריפורט מקמורן נמצאים, למשל, המכרה הגדול שלנו נמצא באריזונה. ובאריזונה אין יותר מדי מים, ובמכרה נחושת, להפקת נחושת וייצור נחושת צריכים המון המון מים. מה עושה החברה? היא באה לחקלאים באזור וקונה מהם שטחים, הם נותנים כאן דוגמה של שטח שקנו מבעל חווה באריזונה, שטח קטנצ'יק של 110 הקטר, 110 הקטר זה 1,100 דונם, ובארצות הברית נחשב לפינה קטנה, הם קנו אותה במיליון ושלוש מאות אלף דולר. תעשו חשבון, זה לא קונה לכם אפילו דירה במקום יוקרתי בארץ. אתם מקבלים אלף ומאה דונם. החברה הולכת לגדל בקר שם מלא כפרות, היא לא צריכה את השטח, אבל היא צריכה את זכויות המים של החקלאי. בשביל, בשביל זכויות המים היא מוכנה לשלם הרבה מאוד כסף. כאן חברה ש, שמייצרת נחושת בהיקף של 21 מיליארד דולר לשנה, שהרווח שלה בשנה... החולפת אחרי מיסים היה שני מיליארד ושבע מאות מיליון אז מה זה בשבילה מיליון ושלוש מאות אלף דולר או משהו בשביל זכויות המים וזה נושא שילך ויסתבך יותר ויותר ויותר מים, מים בשביל uh, לחיות, מים בשביל uh, לייצר נחושת ועוד כל מה שרק עולה בדעתכם זהו, uh, mm, כן, הניו יורק טיימס, עוד סיפור וויס אוף אמריקה, וויס אוף אמריקה, עוד מדי פעם מקשיבים לוויס אוף אמריקה, לא כמו לרשת ב', אבל מקשיבים, מקשיבים. אגב, וויס אוף אמריקה לא משדר בארצות הברית. על פי חוק, ממשלת ארצות הברית לא מתערבת בשידורים בתוך אמריקה. אבל וויס אוף אמריקה הוקם כבר ב-1942, כדי uh, לתת חדשות נכונות, מדויקות, אזורי הכיבוש של מוסוליני ושל היטלר, בזמן המלחמה. וזו הייתה המסורת, ואחד ה... המנהלים שלה היה אדוארד מורו, העיתונאי האגדי שעמד על גגות העיר לונדון בזמן הבליץ ושידר ל... לעשרות מיליוני אמריקאים על עינותה של בריטניה עד שארצות הברית הצטרפה למלחמה לצידה של בריטניה נגד היטלר ועוד ועוד. עכשיו בא הקונגרס עם התחדשות המלחמה הקרה ורוצה לחדש את voice of America, היא משדרת, אבל לא במספרים גדולים ולא ב... בר... באותו עזוז שהיה בעבר, להגדיל את התקציב, לחדש את האולפנים, לסדר את הכל, אבל גם להביא את ה... להביא בעיקר הדברים את האינטרס של משרד החוץ ומדיניות החוץ של ארה״ב. וכאן באים בתור voice of America ואומרים, לא, אנחנו חייבים ליהנות מעצמאות עיתונאית. לא יפתה אותנו הדבר הזה. סיפור אחר, ואני כבר שומע את צלילי הסיום, מופיע ב-International New York Times, מאמר של שני חוקרים שאומרים שאחת התרופות הטובות ביותר נגד סרטן השד היא אספירין. אבל הואיל ואספירין היא תרופה כל כך זולה, אז חברות התרופות שעושות ניסויים גדולים לא מכניסות אותה למערך הניסויים כי הן לא מרוויחות על אספירין. כמה עולה אספירין? אספקה של אספירין לשנה בארצות הברית זה פחות משישה דולר. מאמר מעניין מאוד, מעניין מאוד, אני מקווה שהוא יופיע בתרגום לעברית, הלוואי והיה לנו עוד זמן, יכולתי לדבר עליו. אבל ניפרד, אין מה לעשות. ראובן מן, תודה רבה לך. רשת סטימצקי, תודה לך על העיתונים. אני יצחק נוי, כל השבוע באינטרנט. שבת שלום.